יאללה חברים, אז אנחנו מתחילים. קודם כל, ערב טוב לכולם, תודה לכל מי שהגיע. אני אשתדל לעשות לכם פה שעה וחצי, שעתיים של חוויה מטורפת, שתקבלו באמת את המקסימום ערך שאני יודע לתת לכם בטווח הזמן הזה. ויש לי מה לתת, אני אעשה באמת את המקסימום, כי זה סופר סופר חשוב שתבינו לקראת מה אתם הולכים, ושיהיה לכם את הקליק הראשוני הזה, כמו שהיה לי לפני 13 שנה, האם יאללה אני נכנס או לא נכנס לתחום. וצריכים את הקליק הזה כמו בכל דבר בחיים, ולי לפני 13 שנה פשוט היה את הקליק הזה בבום, בשנייה וחצי. ואני אנסה לגרום לכם להבין אם יש לכם את הקליק או אין לכם את הקליק. ואם יש לכם את הקליק, אתם פותחים לעצמכם חתיכת דלת. אני עוד שנייה מציג את עצמי, תאמינו לי חבר'ה, אני רק ככה מושך עוד איזה דקת הזמן, אמרתי 8:05, אנחנו ב-8:03 דקות, אני אציג את עצמי והכל בסדר. על הכיפה גילה. טוב, יאללה חברים, אנחנו מתחילים, אז ערב טוב, נעים מאוד, אני מוטי שמואלביץ', יועץ משכנתאות כבר 13 שנה, אני בן 39, אני את התחום הזה שנקרא ייעוץ משכנתאות, התחלתי בגיל 26, אחרי קליק פשוט, ב-20 שניות, כי אני באמת לא אוהב לדבר על עצמי ולספר על עצמי, אבל ב-20 שניות, בנקים זה הכישרון שלי. מה שאהבתי לעשות בגיל 18, תבינו, סיימתי י"ב בגיל 18, זה היה לשחק כדורסל, לשבת עם מנהלי בנקים, ועוד כמה דברים שלא בא לי לפתוח כאן ועכשיו. אבל לשבת עם מנהלי בנקים, חברים, תבינו, אני לא אשלח את זה בחיים שלי, אני בגיל 16 פתחתי חשבון בנק בבנק לאומי, באו אלינו נציגים של הבנק לבית הספר, אמרו מי שפותח חשבון מקבל דיסק מתנה, אני לא זוכר של מי, ושובה של איזה 100 שקלים. אמרתי יאללה נפתח. בשנייה שהגעתי לבנק, הכל שם כל כך סקרן אותי, איך הדברים עובדים. ראיתי פרצופים של אנשים, רובם לא מחויכים, וזה הטריף אותי. התחלתי מגיל מאוד מאוד צעיר ללמוד את כל הדבר הזה שנקרא בנקים, את כל המערכת הבנקאית. את הדירה הראשונה שלי אני קניתי דרך הלוואת משכנתא בגיל 21.5 קניתי את הדירה הראשונה שלי במזרח ראשון לציון ברחוב מיכאל לוין. ממשיך את יגאל אלון, מי שמכיר, לא משנה. את הדירה הראשונה שלי חקרתי את כל עולם המשכנתאות, את כל תחום המשכנתאות, את האתר של בנק ישראל ועוד כמה אתרים, האמת של המדינה, כי עוד לא ידעו מה זה ייעוץ משכנתאות, חוץ מאולי איזה גוף אחד שהמדיה באמת לא שיחקה פה תפקיד, לא היה כלום. למדתי וחקרתי ואני הבנתי, היה לי קליק עם הדבר הזה והבנתי שהכישרון שלי זה התנהלות מול בנקים. אין לנו פה יותר מדי זמן להרחיב על, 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 על איך התגלגלתי יותר מדי, אבל ככה הכל התחיל. בגיל 26 סגרתי את הלקוח הראשון שלי, ובסוף הסדנה אני הולך לספר לכם גם איך בדיוק עשיתי את זה, חברים, וככה אני התחלתי, כי אמרתי, אם אני יודע לסגור את הלקוח הראשון, שזה הכי קשה שיש, מפה להכפיל את זה, זה כבר צריך להיות סוג של משחק ילדים. אחד הצלחת, למה שאני אצליח את השני ואת השלישי? הייתי שותף בחיים שלי, אני שותף בחיים שלי עד עצם היום הזה, למעל 2,500 הלוואות, מכל המינים, מכל הסוגים, זה משכנתא חדשה, מחזור משכנתא, אשראי עסקי, אשראי פרטי, קבוצות רכישה, תמ"א, פינוי בינוי, הכל כולל, הכל כולל, הכל כולל, הכל. לא מעט ניסיון בתחום, לא מעט ניסיון בתחום. לא מעט ניסיון בתחום, חברים, ושימו לב.
אנחנו עוד נכיר במהלך השעה וחצי, שעתיים שיש לנו, אני רוצה רגע לעבור איתכם על מה אנחנו הולכים לעשות היום. אז קודם כל אנחנו נדבר על מה זה בכלל ייעוץ משכנתאות, מה התפקיד של יועץ משכנתאות, מה בעצם אנחנו תורמים ללקוח ומה מהות השירות שלנו. אנחנו מעבירים קורסים בכל הארץ, פה במכללת פסגות, הרבה מאוד אנשים שנרשמים לקורס, הם לא סגורים על מה זה בכלל ייעוץ משכנתאות. ואנחנו חייבים לדעת מה הדבר הזה אומר, מה האחריות שלנו, מה התרומה שלנו, מה הערך שאנחנו נותנים ללקוח שלנו, מה היתרון של יועץ משכנתאות, למה לבוא בכלל ליועץ משכנתאות, מה היתרון שלנו על הבנק, למה שלקוח לא ילך לבנק, ולמה נכון להשתמש ביועץ משכנתאות. חבר'ה, שזה לא ייראה לכם הרבה, כי אני אוהב לתת פה בדיוק 10 דקות רבע שעה, ואנחנו הולכים ללמוד מבחינתי את הבסיס של הבסיס של הבסיס. אנחנו יועצי משכנתאות, לקוח מתקשר אלינו שיחת טלפון ראשונה, הוא מתחיל לספר לנו סיפור, לדוגמה, אלה נוטי, נעים מאוד, הגעתי אליך דרך פליירים שחילקת, דרך הפורטל, דרך כתבה בעיתון, דרך פה, לא משנה דרך איפה, והוא מתחיל לספר לי סיפור, אני מונה לרכוש נכס בככה וככה, והכנסות שלי ככה וככה, ואשתי ככה, ואני ככה, ויש לנו ככה ילדים, וככה התחייבויות, וככה פה וככה שם, האם אני יכול ללוות את הלקוח, האם יש כאן התכנות לעסקה, כן או לא. אני כבר בשיחת הטלפון הראשונה שלי, אני צריך לדעת ולהבין האם יש התכנות לעסקה. זה א' ב', כי השיחת טלפון הראשונה שלנו, חברים עם הלקוח, שלנו יועצי משכנתאות, השיחת טלפון הראשונה שלנו עם הלקוח, זה 80% מחירה. שם אנחנו נותנים את הטון, כי אם הלקוח בשיחת הטלפון שלוקחת בדיוק 3-4-5 דקות, אם אנחנו חופרים, לא צריך יותר מזה, אם הלקוח יבוא ויגיד, וואלה, הבן אדם מקצוען, מקצוען, ויש לי תוכימיה, אני מרגיש שאני יכול לתת בו אימון, עשינו 80% מהמחירה, 80% הוא יהיה לקוח שלנו. אם עשיתי עבודה טובה בטלפון, ופה אני צריך 100% מקצועיות. אנחנו עד סוף השיעור הזה נדע לבחון עבור כל עזרה במדינת ישראל, מי יכול ומי לא יכול לקבל משכנתא. כל אחד ואחת מכם ידעו מי יכול ומי לא יכול לקבל משכנתא בכל זמן נתון. עכשיו, כמובן שזה לא על 100% מהעסקאות, אבל על 90% מהעסקאות, כבר היום אנחנו נקבל את הערך הזה, ואנחנו נלמד ונקבל טעימה. שימו לב כמה אתם הולכים לקבל היום, תבינו מה זה קורס שלם, מה זה עולם המשכנתאות, זה מטורף, זה חוויה בלתי רגילה. מהליך העבודה של יועץ משכנתאות, ובסוף אנחנו נדבר על הפוטנציאל העסקי שיש בתחום הזה, אני אספר לכם איך, ממה אני התחלתי, ומה אני עושה היום, ואיך אני בניתי את עצמי, ממש צעד אחרי צעד אחרי צעד אחרי צעד. אני כל כך מאמין בתחום הזה, מסיבה מאוד מאוד פשוטה. אני התחלתי את התחום הזה לפני 13 שנה, עם עשירית, חבר'ה, והדבר הזה מוקלט, עם עשירית מהידע שאתם הולכים לקבל בקורס, שלא תתבלבלו, כל יום אני לומד דברים חדשים, כל יום התחום הזה הוא סופר דינמי, הבסיס זה בסיס, אוקיי? הבסיס הוא הבסיס, וזה השורשים לתחום ייעוץ המשכנתאות, אבל כל הזמן מתחדשים דברים, ואני כל הזמן אומר, שאני התחלתי את התחום של ייעוץ משכנתאות, שסגרתי את הלקוח הראשון שלי, לפני 13 שנה, היה לי עשירית מהידע, שאתם הולכים לקבל בקורס הזה שלנו, שנקרא ייעוץ משכנתאות, וזה, זו הסיבה שיש לי באמת ביטחון שכל בן אדם שירצה מספיק, שיבוא עם באמת נכונות ללמוד ורצון, ולא יחשוב שהוא מקבל דברים על מגע של כסף, ויאללה, אני יועץ משכנתאות. יש כאן חברים, עבודה, ועבודה מבורכת, ועבודה כיפית, עבודה שהיא ממלאה ונותנת לנו סיפוק מטורף. אז יאללה, מתחילים. אוקיי, חברים, שימו לב, יש לכם פה מצגת ויש לכם פה נקודות, אבל אני לא מסוג האנשים שיתחילו לעבור איתכם סעיף, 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 סעיף. אני רוצה לספר לכם בגובה העיניים מה התפקיד של
ייעוץ משכנתאות, תשימו לב חברים, אני ביום יום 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 שלי, כל בוקר כמעט, אני בבנקים, סוגר לקוחות, מטפל בתיקים, זה מה שאני עושה ביום יום, עד עצם היום הזה, עם 750 אחוז אנרגיות, כי זה באמת ממלא אותי בצורה בלתי רגילה, אני יועץ משכנתאות פעיל, פעיל, וככל שהזמן עובר זה רק עולה וצובר תאוצה עם שיתופי פעולה של סטודנטים ועוד אלה ואחד דברים. יועץ משכנתאות, שימו לב חברים, מגיע אלינו לקוח, מגיע אלינו לקוח, והבסיס, הבסיס, הצורך הבסיסי של אותו לקוח שמגיע אלינו, שמתקשר אלינו יועצי המשכנתאות, הצורך הבסיסי שלו זה שבעצם אין לו אמון במערכת הבנקאית. בן אדם הולך וקונה רכב ב-50 אלף שקלים, במזומן, לא לוקח הלוואה בשביל הרכב הזה, הוא מביא את אמא שלו, את אבא שלו, את אחותו, את חברה שלו, את סבתא שלו, רק שיגידו שהאוטו נראה טוב. אחרי זה הוא לוקח את הרכב לאיזה מכונאי, משלם לו איזה 1,000-2,000 שקלים, שיגיד לו שימצא ליקויים, או שאולי אין ליקויים ברכב, והוא משלם על זה כסף. בן אדם קונה 800 אלף שקל, 750-800 אלף שקל בממוצע, משכנתה, לתקופה ממוצעת של איזה 20 שנה, שבממוצע זה מהווה איזה 25-26 אחוזים מסך כל ההכנסות שלו. הוא ילך לחתום על עיוור מול הבנקים. לבנקים אין אינטרס לתת לנו את הטוב ביותר, וגם אסור להם לייעץ לנו. ואנחנו כלקוחות יודעים את זה וגם מרגישים את זה. אני אגיד לכם משהו שישמע קצת בוטה, אבל אני בן אדם שפשוט אומר מה שהוא חושב לטוב ולרע, והתחום הזה מוציא ממני דברים כל כך אמיתיים, כל כך ישירים. אני מכיר את העולם הזה על בוריו, אני מכיר את המערכת הבנקאית יותר ממה שהעובדים שם מכירים, כמעט בוודאות. בן אדם שרוכש נכס ולוקח משכנתא ממוצעת של 750 אלף שקל, כי זה הממוצע, ולא באמת מבין על מה הוא חותם, הוא לא הבן אדם הכי חכם בעולם. נקודה. אנשים מתקשרים אלינו בשיחה הראשונית כי הם רוצים ביטחון. הם רוצים שאיש מקצוע ילווה אותם יד ביד, יד ביד. גם אם הם בטוחים שמה שהם עושים זה הדבר הנכון, הם רוצים את הביטחון של איש מקצוע, כי הם הולכים לעשות צעד פיננסי, סופר סופר משמעותי. יש אנשים שאומרים, הצעד הפיננסי הכי גדול, הכי זה, אני לא אוהב את הדברים האלה, אבל זה בהחלט הלוואה שהולכת ללוות אותי, מספר לא מבוטל של שנים, 10, 15, 20, 30 שנה, חבר'ה, זה חתיכת תקופה, אני חייב לעשות את זה בצורה הכי טובה שיש, אנחנו יועצי המשכנתאות מול הבנק, זה לא מלחמה. לבנק יש מטרה למכור כסף, כי זה בסיס הקיום, ללקוח שלי יש מטרה לקחת משכנתא בזמן נתון, האינטרס של הבנק שהוא ישלם כמה שיותר, האינטרס שלי שהוא ישלם כמה שפחות, נקודה. ואם אני כיועץ משכנתאות יודע לנתח את הצורך של הלקוח שלי, ונלמד לעשות את זה היום, לנתח את הצורך של הלקוח שלי, אין ברמת סכום המשכנתא שבאמת נכונה לו, והתקציב הנכון שלו, לסל האשראי, שוב, נדבר על זה בהרחבה, זה הבסיס להכל, והבנקים לא עושים את זה. אם הבנק מאשר ללקוח שלי להחזיר 5,000 שקלים בחודש על המשכנתא, זה אומר שנכון ללקוח שלי לשלם 5,000 שקלים, אולי הוא יכול יותר, אולי הוא יכול פחות, הבנק לא מאפיין את זה עם הלקוח, אני כן מאפיין את זה עם הלקוח. יועצי המשכנתאות זה מה שהם עושים. יכול להיות שנכון ללקוח שלי לקחת 700 אלף שקל משכנתא, ולא 732. אני מאפיין את כל הדברים האלה עם הלקוח שלי, והבנק לא עושה את זה. אני בונה ללקוח שלי תוכנית הלוואה חכמה. הלוואה חכמה זו הלוואה שתשפר את מצבו הפיננסי של הלקוח, אין בה ואין בעתיד, ותיתן מענה חכם ואמיתי לצורך שלו בזמן נתון. אם הדבר הזה מתקיים, לקחתי הלוואה חכמה. אני כמובן
אחרי שאני בונה אסטרטגית תוכנית הלוואה חכמה, גם להלוואות קיימות שיש ללקוח שלי בחשבון, וגם למשכנתא הרצויה שהוא רוצה לקחת, כנגד החזר חודשי שנכון ללקוח שלי לשלם, לא מה הבנק מאשר לי, שנכון ללקוח שלי משלם, זה ערך בלתי רגיש שאני נותן ללקוח שלי. שימו לב חברים, אני בונה לו תוכנית הלוואה, אני רוצה להשיג לו את מחיר הכסף הטוב ביותר כנגד תוכנית ההלוואה, כלומר את הריביות שזה החלק, ההרצאה מוקלטת, כן חבר'ה. אני רוצה להשיג לו את מחיר הכסף הזול ביותר ביחס לטיב לקוח, טיב עסקה והתמעיל התוכנית שאני בונה לו. תבינו חברים, הבנק לא עושה עשירית מכל הדבר הזה. מה שהבנק עושה, אנחנו הולכים ללמוד היום ב-30 דקות. 30 דקות, אתם תבינו מה הבנק עושה. מעבר לזה, הוא לא מתכנן שום דבר עם הלקוח שלנו. התפקיד שלי זה ללוות את הלקוח מיום, מהחשיבה הראשונית של מה נכון לי לקנות, כמה משכנתא נכון לי לקחת, האם אני בכלל יכול או לא יכול לקבל את המשכנתא הרלוונטית או לרכוש את הנכס, אותו המימונה לרכוש. מהיום שהוא רק חושב על זה ומרים אליי את שיחת הטלפון הראשונה בשביל לבדוק ולהתייעץ איתי, ועד היום שהוא מקבל את הכסף בפועל. כלומר, תכנון ראשוני, הכנת תיק משכנתא, בניית תוכנית הלוואה, בניית תוכנית הלוואה, ריביות, בחירת בנק למשכנתאות, איפה הכי נכון לי ללכת ולבצע את החיתום, תאום חתימות, ליווי בכל הליך החיתום, כלומר כל המשימות שיש ללקוח שלנו לעשות אחרי שהוא מגיע כבר לבנק לחתום, ויש לאחר מכן את החיים שאחרי המשכנתא. כלומר אני יכול ואני רוצה מתוך אינטרס שלי, אני לא עושה בחינם, ואני לא עושה טובות, אני עסק. אבל מתוך אינטרס שלי, אני רוצה לשמור עם הלקוח שלי על קשר כל הזמן. ואני כל הזמן רוצה לבדוק לו את הלוואת המשכנתא. מי שלקח משכנתא לפני שנה, היום שווה לו למחזר את המשכנתא. היום שווה לו לקחת משכנתא חדשה בשביל לסגור משכנתא קיימת, כי היום הריביות סופר סופר נמוכות, חברים. וכל לקוח שלי שלפני שנה לקח משכנתא, וקיבל לצורך העניין את המשכנתא הכי טובה בזמן נתון. אם היום הוא יכול לשפר את התנאים שלו, למה שהוא לא יעשה את זה? ולקוח שקיבל מאיתנו שירות והוא מרוצה, הוא שלנו לכל החיים. יש חברים? שימו לב. חבר'ה, שאלות עד לכאן, כל קטע, אני נותן לכם זמן לשאלות, אם אתם רוצים לשאול על הכיפק, דברו אליי. חברים, שומעים אותי? רואים אותי? חברים, כולם שומעים ורואים? חבר'ה, יש, שואל אותי יוגב. יוגב רושם, לקוח חכם במרכאות הוא רושם, קרי אחד שעושה סקר שוק, מבין עניין, יש ערך לסייע לאחד כזה? התשובה היא חד וחלק, כן. אני יכול להגיד לכם חבר'ה, שיש לנו בקורסים עובדי בנקים שבאים לעשות אצלנו את הקורס. שימו לב, עובדי בנק, כלכלנים, רואי חשבון, אנשים שמתעסקים בכספים כל החיים שלהם, ואין קשר, שמיים וארץ, תחום המשכנתאות זה בועה בפני עצמה. ייעוץ משכנתאות זה לא אחד ועוד אחד. ייעוץ משכנתאות זה לא מה הריבית הכי נמוכה, ממש לא. ייעוץ משכנתאות זה חשיבה אסטרטגית נכונה, שנותנת פתרון
גם בהווה וגם בעתיד לצורך של הלקוח, אחר כך להוציא את התנאים הכי טובים ברמת מחיר הכסף הריבית, תאמינו לי, זה החלק הקל אצלנו בעבודה. אנחנו לא מנהלים, אני לפחות, לא מנהלים בנק עם מסע ומתן. מי שיודע מה לדרוש, יקבל. אבל התכנון, זה מהות השירות שלנו. זה למה לקוחות מגיעים אלינו, כי הם לא באמת, הם לא באמת יודעים אם הם בנו או קיבלו תוכנית טובה, או אפילו ריביות טובות, אבל ריביות זה כבר צרות של עשירים. לפני הכל יש את התכנון האסטרטגי, ותאמינו לי שמי שלא, מי שלא בעניינים הוא לא באמת מסוגל להבין על מה אני מדבר, כי יש פה כל כך הרבה אסטרטגיה, יש פה כל כך הרבה אסטרטגיה ברמת תכנון ובניית תוכנית הלוואה, שמי שחושב שהוא מבין, הוא לא מבין. מי שבטוח ויודע על מה הוא חותם, אני אגיד על הכיפה, אבל מי שחושב, עשה סקר שוק, מי שעושה סקר שוק, לא מבין. לא מבין. כי הוא לא יודע, כי הוא הולך לפה והולך לפה וחוזר אליו והולך להוא, איך הוא יודע שהוא באמת קיבל את הטוב ביותר? אוקיי? אז מי שעושה סקר שוק, הוא לא באמת מבין. הוא אומר, זה הכי טוב שהצלחתי להשיג, אבל אני לא בטוח שזה באמת הכי טוב. מי שלא בטוח, בא ליועץ משכנתאות. עניתי לך, יוגב. הבנת מה ההבדל? הנה, מנדי רושם, אני עובד בנק. מנדי, איזה בנק אתה עובד? הוא אומר, אני עובד בנק. טוב, במזרחי זה לא חוכמה, מנדי, חבר, בוא. ברור שבשאר הבנקים יקבלו תנאים טובים יותר, בהלוואות לדיור. בסדר? אני עובד בנק, בנק מזרחי פחות, זה בנק מצוין להמון המון סוגים של עסקאות, בגלל זה הוא מוכר הכי הרבה כסף ברמת הלוואות המשכנתא. אבל מבחינת מחיר כסף, הלוואות לדיור, בהצעה הראשונית לצורך העניין, הוא נופל בהרבה מפועלים עולמי לצורך העניין. אוקיי? הוא נותן הרבה פתרונות טובים אחרים, אבל בהלוואות משכנתא לדיור. חבר'ה, אתם שואלים אותי שאלות שאתם קצת קופצים קדימה, אני בסוף אתן לכם לשאול שאלות כלליות, אני רוצה למען כל הקבוצה שהגיעה לפה להישאר בנושאים ככה לפי השלבים, ובסוף אני מבטיח שאני אתן לכם את כל הכבוד הראוי ואת הזמן לשאול אותי כל שאלה שאתם רוצים, אני כאן, אני לא ממהר, אני אענה לכולם על הכל, סבבה? יפה, אז שימו לב, בקצרה הליך עבודה וקדימה אנחנו מתחילים ללמוד. השלב הראשון זה בעצם המיתוג שלנו, השיווק שלנו, מה המוצר שאנחנו מוכרים. קיבלנו לקוח פוטנציאלי, לקוח פוטנציאלי זה נקרא לי, כבר בשיחת הטלפון הראשונה אני רוצה לזהות מה סוג העסקה, משכנתא חדשה, משכנתא לכל מטרה, מחזור משכנתא לדוגמה, יש עוד כמה סוגים של עסקאות כמובן, לבדוק ביחס לטיב לקוח, אני שואל את השאלות הרלוונטיות, ביחס לטיב לקוח וטיב עסקה, האם אני באמת יכול לתת לו שירות, האם באמת יש התכנות לעסקה, אנחנו הולכים ללמוד את זה היום. אם יש התכנות לעסקה, אני אתאם פגישה עם הלקוח שלי, במשרד, בבית הלקוח, או כדרך אגב בית הלקוח, זה יחס האמרה, זה יחס המרה זה היחס שבין כמות הפגישות אל מול הסגירות שאני מבצע. כלומר, לקוח סגור, לקוח משלם, חתם לי על הסכם התקשרות. בית הלקוח זה יחס המרה הכי טוב, הלקוח מרגיש הכי טוב, הכי בטוח עם עצמו, ואם אני נותן שואו ויודע למכור את עצמי כמו שצריך, משדר אמינות ומקצועיות, בדרך אגב לא במחירה אגרסיבית, יודע לעשות את זה באמת בצורה מקצועית, יש עסקה.
יש עסקה. זו המטרה שלי בפגישה הראשונה. אם חס וחלילה לא נסגרה עסקה, אני אנסה לבצע שימור לקוח, בקורס כמובן, לומדים איך עושים את זה בצורה מאוד מאוד יעילה. אם נסגרה עסקה, אני מתחיל לאסוף את כל המסמכים הרלוונטיים שאנחנו צריכים לאסוף מהלקוח שלנו, הם ברמת הכנסות, התנהלות, העסקה שלנו. אנחנו בונים ללקוח תיק משכנתה, מגישים לבנקים השונים, לא צריך יותר משניים, שלושה בנקים, לכל היותר. אנחנו גם בקורס כמובן, אנחנו מסבירים למה לא צריך יותר מזה. בונים תיק משכנתה, מגישים לבנקים לטובת אישור עקרוני, יושבים עם הלקוח, בונים תוכנית הלוואה או כמה תוכניות הלוואה בשביל להסביר לו בדיוק איך הכי נכון עבורו לקחת את הלוואת המשכנתה ומה כושר ההחזר הרצוי שלו לכל סל האשראי. אני נותן במה גם להלוואות קיימות בחשבון וגם למשכנתה שאני רוצה לקחת. אני לא יכול להתעלם מאובליגו, מהאשראי קיים שיש לי בחשבון. אחרי שאני סגור על התמיל הרצוי, על הרכב ההלוואה בעצם, איך אני בוחר לקחת את הלוואת המשכנתה, אני מגיש את זה שוב לבנק לאישור סופי, מתאם ללקוח שלי חתימות בבנק הנבחר, וכל הליך החיתום, ולאחר מכן פיקוח על הלוואת המשכנתה, דצית, סוף הסיפור. תאמינו לי, התהליך הוא לא ארוך. אם אנחנו יודעים לעשות את זה בצורה מקצועית, מקצועית, ויעילה, יש לנו פה עסקה מצוינת. אוקיי, שימו לב חברים. שוב חברים, כל מי ששאל אותי פה שאלות, אני נותן זמן לשאלות כלליות, אני מבטיח לכם שאני לא קם מהכיסא, עד שאני עונה לכולם, כל אחד יקבל את הכבוד הראוי, אני פה בשביל לענות לכם על שאלות, אבל שימו לב חברים, כרגע קריטריונים לקבלת משכנתה, סל אשראי ותקציב לסל אשראי, בואו נבין מה זה אומר. חברים, קודם כל, מה זה הלוואת משכנתה? הלוואת משכנתה זו הלוואה שניתנת כנגד שיעבוד של נכס. כל הלוואה שניתנת כנגד שיעבוד של נכס, בין אם זה נכס קיים, שלי הוא כבר שלי הוא קיים, או נכס אותו אני רוצה לרכוש, כל הלוואה שניתנת כנגד שיעבוד של נכס, נקראת הלוואת משכנתה. היתרון היחיד של הלוואת המשכנתה, שלא תתבלבלו בכלל. אנשים אומרים לי, ריביות זולות, זה לא נכון. כשאני חושב על יתרון, אני אומר, מה יש לו שאין לו? זה בשבילי יתרון. ריביות זולות, יש בבנק יער הלוואה ל-12 שנה בפריים פלוס אחד. זה סופר זול. זה סופר זול. תודה, מרקס. בנק יאב, הלוואה ל-12 שנה בפריים פלוס אחד, זה ביחס לתקופה, מחיר כסף מאוד מאוד נמוך, מה עוד שאני מקבל את זה סולו, ברמת הפוטנציאל, מטורף. אז להגיד להלוואת משכנתה ריביות זולות, זה מבחינתי לא יתרון. לבנק יש 100% בטוחה, מחיר הכסף שלו יכול להיות יותר זול, ולכן המדינה מעודדת עסקאות, כי כולם מרוויחים מזה, כי כולם מרוויחים מזה חברים, אוקיי? כולם מרוויחים מזה, אז הריביות על פניו נראות נמוכות, אבל להגיד על הלוואת המשכנתה שהיא הלוואה זולה, זה לא נכון חברה, אנשים לוקחים משכנתה משלמים פי שתיים, פי שתיים וחצי לפעמים על הקרן שהם לקחו, להגיד שזה זול, זה לא זול, זה הלוואה לתקופה כל כך ארוכה, לא יכולה להיות זולה, אבל היתרון היחיד של הלוואת המשכנתה זה העובדה שרק בהלוואת משכנתה, שימו לב חברים, רק בהלוואת משכנתה ניתן לקחת הלוואה ולפרוס אותה לתקופה של 30 שנה. אני לא מכיר שום מוצר בבנקים שבנק יודע לבוא ולתת לי הלוואה ל-30 שנה. אין, אוקיי? ולכן תקופת ההלוואה זה היתרון היחיד של הלוואת המשכנתה, נקודה. תקופת הלוואה, באותה נשימה זה גם החיסרון, כי ככל שאני פורס את ההלוואה לתקופה ארוכה יותר, מחיר הכסף יהיה גבוה יותר משמעותית, בלי שום קשר לריבית, למספר הזה, לאחוז, 2, 3, 4, 5, לא יודע כמה, זה גם לא משנה, בלי שום קשר למספר, מה שבעיקר משפיע על מחיר הכסף,
זה תקופת ההלוואה. ככל שאני אקח את תקופת ההלוואה, ככל שהיא תהיה קצרה יותר, מחיר הכסף שלי יהיה נמוך יותר, ברמת הסיכון של ההלוואה בממוצע תהיה נמוכה יותר. אוקיי? ולכן תקופת הלוואת המשכנתא זה הנתון שמלווה אותנו לאורך כל הדרך. זה אבני הדרך שלנו, לפי כושר החזר, תקופת הלוואה, אני יכול בעצם לתכנן גם את החשיפה, גם את האסטרטגיה בגדול של ההלוואה שלי, ככל שכושר ההחזר שלי גדול יותר בממוצע, אני יכול לקחת את המשכנתא לתקופה קצרה יותר, ואני יכול לשחק עם המשכנתא בצורה הרבה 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 יותר אסטרטגית, מאם אני חייב לפרוס את ההלוואה שלי 30 שנה, כי אין לי ברירה, כי אני רוצה לקחת מיליון שקל משכנתא, וכושר ההחזר שלי 3,720. אין לי יותר מדי ברירות, הכל יהיה ל-30 שנה, וגם כאן יש לנו הרבה ערך לתת ללקוחות שלנו, אוקיי? אז שימו לב חברים, זה היתרון והחסרון של הלוואת המשכנתא. יש שני סוגים של הלוואות משכנתא. יש הלוואת משכנתא שמוגדרת לדיור, ויש הלוואת משכנתא שמוגדרת לכל מטרה. הלוואת משכנתא חברים שמוגדרת לדיור, זו הלוואת משכנתא שאני, הלווה, לא נפגש עם הכסף. כלומר, הכסף לא מגיע אליי לכיס. הכסף לא מגיע לחשבון הבנק שלי, הכסף עובר ישירות מהבנק למוכר, לצד ג', אוקיי? שימו לב, זה מאוד מאוד חשוב. הלוואות משכנתא לדיור זה הלוואות משכנתא שאני, הלווה, לא נפגש עם הכסף. הכסף עובר מהבנק או מהגורם המממן לצד ג'. הלוואות משכנתא לכל מטרה, הלוואות משכנתא לכל מטרה, בשונה מהלוואות משכנתא לדיור, זה הלוואות משכנתא שאני כן נפגש עם הכסף. כלומר, אני יכול לקבל הלוואה, ועוד מעט נבין כמה, למה, ואיך, ונעשה דוגמה מספרית, ונהיה ספץ. כל הלוואה שמוגדרת לכל מטרה, אני בעצם נפגש עם הכסף. זו הלוואה שאני יכול לקחת על חשבון נכס קיים, על חשבון נכס קיים, והכסף עובר אליי לחשבון. דיור זה לטובת רכישת נכס תמיד, או בנייה עצמית, כנגד תוכניות והיתרים, והלוואה לכל מטרה היא בעצם כל מטרה שזה לא דיור. שיפוץ, ראות. אני רוצה לקחת הלוואה לכל מטרה במשכנתא, כי אולי יש לי כל מיני הלוואות וכל מיני גורמים כאלה ואחרים, ואני רוצה לאחד הכל להלוואה אחת, לפריסה שתהיה לי נוחה יותר ברמת ההחזר החודשי, ואני יכול לקחת את זה כהלוואת משכנתא לטובת סגירת הלוואות קיימות, זה גם הלוואה לכל מטרה, הון עצמי זה לא קשור כרגע, חבר'ה, אנחנו עוד שנייה נדבר על הון עצמי חברים, שימו לב. אז דיור לכל מטרה. שימו לב חברים, מומחיות של בנק זה ניתוח סיכונים. בנק בגדול, מה שהוא יודע לעשות טוב יותר או פחות, אפשר להתווכח על זה, אבל לא משנה, אוקיי? זה בעצם מגיע אליו לקוח פוטנציאלי שרוצה לקנות כסף, דרך אגב, בין אם זה הלוואת משכנתא, הלוואה מסחרית, רוצה להגדיל מסגרת בעובר ושב, רוצה להנפיק לעצמו עוד מסגרת בכרטיס אשראי קיים או כרטיס אשראי נוסף. כל פעולה שמצריכה מהבנק לתת לי אשראי מסוים, מבחינת הבנק זו עסקה. וכל עסקה שהבנק בוחן, הוא קודם כל בוחן את טיב העסקה, מה העסקה שלי, וטיב הלקוח. שדרך אגב, חברים, אם אני שם את הדברים על כף המאזניים, אז 20% זה מה העסקה שלי, ו-80% זה מי הלקוח שלי. כשהלקוח שלי הוא טוב, שנתוני האשראי תקינים וטובים, אנחנו מדברים בהרחבה, בהרחבה, בהרחבה על התנהלות, כי זה סופר סופר חשוב, שהלקוח הוא לקוח חזק, גם אם העסקה טיפה בעייתית לבנק, הבנק ירצה לתת אותה הלוואה. מצד שני, אם יש לי עסקה מצוינת מבחינת הבנק, אבל הלקוח הוא לקוח בעייתי, לא ייתנו לי הלוואה, לא ייתנו לי משכנתא. טיב לקוח, טיב לקוח, והנה יש לנו פה חבר ממזרח התפחות, עובד בנק, הוא יגיד לכם, הוא יאשר את זה גם, טיב לקוח זה 80%. הלוואת משכנתא בעצם זו הלוואה שניתנת כנגד שעבוד של נכס, בעצם לבנק יש 100% ודאות.
אז מה, כל בן אדם שרוצה לקחת משכנתה, הבנק אומר לו, יאללה, בוא תיקח, התשובה היא ממש לא. יש רגולציה, יש הוראות מאוד מאוד מוגדרות של בנק ישראל, מי יכול ומי לא יכול לקבל משכנתה בכל זמן נתון. אם אותו לווה לא עומד בכל הקריטריונים לקבלת משכנתה, לבנק אסור לתת לו הלוואה. אם הוא נותן הלוואה זה לא בתום לב. תהיה לו בעיה מאוד מאוד גדולה לממש את הנכס, בכלל יש לו בעיה לממש נכס, אבל תהיה לו בלתי אפשרי כמעט לממש נכס, אם הוא נתן ללווה כזה או אחר הלוואת משכנתה, הלוואת משכנתה, בלי שהלווה עומד בכל הרגולציה המוגדרת של בנק ישראל. ובואו נבין מהי, חברים. יש קריטריונים, הלוואת משכנתה זה תבניות. הלוואת משכנתה, חברים, זה תבניות. מי יכול ומי לא יכול לקבל משכנתה בכל זמן נתון. הקריטריון הראשון, אני רץ עם זה עכשיו, ואני עוד שנייה נותן דוגמה מספרית, כי כנגד הדוגמה המספרית, אתם תקלטו ממש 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 טוב. אז שימו לב, חברים, קריטריון ראשון לקבלת משכנתה זה אחוזי מימון. כלומר, ביחס לשווי נכס לבטוחה לבנק, מה מקסימום משכנתה שהבנק יכול לתת לנו? ההפרש זה העון העצמי שאני צריך להביא מהבית, אוקיי? אם הלקוח היו תיקים בהוצאה לפועל, היו בעבר, כן הוא יכול, אוקיי? אבל עוד פעם חברים, אני רוצה להתעקע פה על קטנות, כי התנהלות זה עולם מלואו, בסדר, יש הרבה מאוד עניינים ברמת התנהלות, ואני לא רוצה להתעקע על זה עכשיו. אם אני רוכש את דירתי היחידה, או הראשונה, אני יכול לקבל משכנתה של עד 75% מימון. כלומר, אם אני רוכש נכס במיליון שקלים, המשכנתה המקסימלית שבנק יכול לתת לי זה עד 750,000 שקלים. העון העצמי המינימלי, שימו לב מה אני אומר, העון העצמי המינימלי שאני צריך להביא לעסקה זה 250,000 שקלים. למה המינימלי? כי אם אני קונה במיליון והבנק יכול לתת לי מקסימום 750, זה אומר שמינימום 250 אני צריך להביא כסף מהבית. למה מינימום? כי לכל עסקת נדל"ן יש גם עלויות נלוות. איזה עלויות נלוות? יועץ משכנתאות, יועץ משכנתאות, יועץ משכנתאות, יועץ משכנתאות, עורכי דין, מתווכים, שיפוץ, עניינים, בלגן, מס רכישה, הכל טוב. אז אלה דברים שאנחנו חייבים בתכנון האסטרטגי הפיננסי שלנו לקחת בחשבון, אי אפשר להתעלם מזה. ולכן ה-250 זה המינימום. חבר'ה, תחכו עם השאלות, כי השאלות רצות, ואני פשוט לא אספיק לראות את מה שאתם שואלים, ואני לא רוצה שתצאו בהרגשה שאני לא עונה לכם. אני רואה שאתם שואלים, אני פשוט לא יכול לקטוע את עצמי באמצע. בסדר? תרשמו לכם את השאלות, אני נותן לכם זמן לשאלות, ואני אענה לכולם. בסדר? יש, נטלי. נטלי, יסמה, כולם. אוקיי? אני אענה לכולם, תרשמו לכם את השאלות. אז אם אני רוכש את דירתי היחידה הראשונה, עד 75% מימון. אם אני רוכש דירה להשקעה, בבנק דירה להשקעה מוגדרת, דירה שנייה ויותר. אם יש לי דירה בבעלות, יש עליה משכנתה, אין עליה משכנתה, לא רלוונטי בכלל, ואני רוצה לקנות דירה נוספת. על הדירה הנוספת שאני רוכש, אני יכול לקבל עד 50% משווי נכס, אוקיי? עד 50% משווי הנכס, אותו אני רוכש, בסדר? אני יודע שיש לכם שאלות, אני עונה לכם על 90% מהשאלות בהסברים שלי, תאמינו לי, יש לי מספיק ניסיון. משפרי דיור, אם יש לי דירה קיימת, ואני רוצה לרכוש דירה חלופית, כלומר אני מתחייב למכור את הדירה הקיימת שלי, תוך 24 חודשים אני יכול לקבל על הדיור החלופי עד 70%, כי אני מתחייב את הקיים למכור. מינוף נכס קיים. אם יש לי נכס בבעלות, אני יכול לקבל על הנכס שבבעלותי, הלוואה או לדיור או לכל מטרה,
עד 50% משווי נכס. עכשיו, למה אני אומר עוד יורו כל מטרה? כי אם יש לי נכס קיים, אני יכול לקחת הלוואה לכל מטרה, ושהכסף יגיע אליי, אני יכול להיפגש עם הכסף. אבל אם יש לי נכס קיים, אני גם יכול למנף אותו, כלומר, לקבל הלוואה על חשבון הנכס הקיים, לטובת רכישת דירה נוספת, והכסף שאני לוקח על הנכס הקיים, עובר ישירות לצד ג', וזה משכנתא לדיור. זה הקריטריון הראשון שלנו, אחוזי מימון, ועוד שנייה אנחנו מתרגלים, ולא יצא מפה אחד שלא מבין את כל מה שאני מסביר. משכנתא ניתן לקבל תקופה מקסימלית של 30 שנה, או עד גיל 75, הנמוך מבין השניים. חריג, בעיקר בדירות להשקעה, ניתן לקבל משכנתא גם עד גיל 80, כי חברות ביטוח יודעות לעשות היום ביטוח חיים למשכנתא גם עד גיל 80, אוקיי? לצורך העניין, אם אני בן 60, הבא כאשר למשכנתא, ברמת העיקרון עד 15 שנה, שאני בודק התכנות לעסקה, אז אני אף פעם לא הולך על חריג. לא הולך על חריג, אני לא הולך להבטיח הבטחות ולהשלות לקוחות ולספר להם סיפורים להפך. אני רוצה לתת להם ואני רוצה להפתיע אותם. אני לא רוצה להוציא אותם מאוכזבים. אני אף פעם לא הולך על חריג. אני יכול לבוא ולהגיד, תקשיב, עשיתי לך את הבדיקה והשארתי לך חריג. אני לא מלכתחילה אומר, שמע, חריג, אפשר לקבל גם עד גיל 80. כי מה עשיתי בזה בעצם? לא עשיתי כלום. גם זה לא עושה לי טוב. אני רוצה תמיד לתת ללקוח את ההרגשה שוואלה, שיחקת אותם אותי, אוקיי? ביטוח חיים למשכנתא, כל מי שלוקח ביטוח משכנתא, הבנק מחייב אותו לעשות ביטוח חיים למשכנתא, רשמתי פה ניתן לקבל פטור חריג, שימו לב, חריג מעל גיל 60. בדרך כלל לא נותנים פטורים, לא נותנים פטורים, אבל חריג אפשר לקבל, אני הוצאתי חריג, פטור מביטוחים, מעשיית ביטוח חיים למשכנתא לאנשים שמבוגרים שאו הפרמיה שלהם הייתה גבוהה, או לחילופין, חברת הביטוח לא הסכימה לבטח, אז אפשר לתת אלטרנטיבות ללווה הספציפי, אני כמובן לא רוצה כרגע להתעסק עם הדבר הזה, כי אנחנו מה שנקרא בשלום כיתה א', ואני לא רוצה להכניס אתכם פה לפינות. הנה, יש פה סוכן ביטוח, רואי, שמחזק את דבריי ואומר, אני סוכן, בדרך כלל אם החברה דוחה את המבוטח, הבנק מאשר. הבנק מאשר אם הלקוח הוא באמת לקוח טוב עם טיב הלקוח, כמו שאמרתי, טיב לקוח וטיב עסקה, אם הלקוח הוא לקוח טוב, הבנק יעשה הכל בשביל לתת לו את הלוואת המשכנתא, באופן חריג ניתן לקבל פטור מעשיית ביטוח חיים למשכנתא. שימו לב חברים, נתוני אשראי תקינים בהווה, בעבר, זה האלף בית של האלף בית של האלף בית, ואם היה יותר, פחות מאלף בית, גם הייתי אומר פחות, אבל זה האלף בית חברים של כל עסקה שאנחנו רוצים לבצע, שמדבר על נתוני אשראי תקינים בהווה ובעבר, שימו לב, היום יש מערכת נתוני אשראי, חיווי אשראי, כולם יודעים הכל על כולם, אנחנו ספר פתוח. ספר פתוח, אם חזר לנו צ'ק לפני שנתיים וחצי, יראו את זה בדוח נתוני האשראי. אם חזרה לנו הוראת קבע לפני שנתיים, יראו את זה בדוח נתוני האשראי. אנחנו ספר פתוח לכל מי שרוצה לתת לנו איזושהי הלוואה, מבקש שנחתום לו על הסכמה להנפיק את דוח נתוני האשראי שלנו, והוא יכול לראות הכל. אז שימו לב חברים, אני ככה רוצה בנגיעה, כי זה באמת סופר סופר חשוב, כשאני מדבר על נתוני אשראי, שימו רגע בצד פשיטות רגל, הגבלות, כי לבאדם חזר איזה 10 צ'קים, הוא הפך להיות פיננסית מוגבל, תיקים פתוחים בהוצאה לפועל, תיקים פתוחים בהוצאה לפועל, שימו לב חברים, בנק ברמת הבסיס לוקח 3-6 חודשים תדפיסי חשבון בנק, אם ההתנהלות שלי שמה לא תקינה, כלומר, חרגתי ממסגרת, פיגור בהלוואה, חס וחליל הצ'ק שחזר, רוב הסיכויים שלא נקבל משכנתא. ואם ייתנו לי משכנתא זה באישור חריג, ותנאי ההלוואה יהיו בהתאם. זה באמת יהיה באישור חריג עם התנאיות של עובדים נוספים, ערבים, עניינים,
לא בריא. בת בבסיס מסתכל 3-4 חודשים אחורה, רואה שההתנהלות חייבת להיות תקינה. לא תקין, לא טוב, חברים, יש שמיים בארץ הבדל, אם לקוח מגיע תקין או לקוח מגיע עם התנהלות לא תקינה. בקורס אנחנו לומדים לתת פתרונות למסורבי בנקים, מאנשים שעל פנה בנק לא יכול לתת לו היום בנקודת זמן הזו משקעתה, כי חסר לו אולי עון עצמי, כי ההתנהלות שלו לא תקינה, אולי ההכנסה שלו לא מסביבה, אנחנו נותנים פתרונות גם ללקוחות האלה. כל באדם שרוצה לקחת היום הלוואה, יש דרך להוציא לו הלוואה. האם זה נכון? לא. לא יודע. אנחנו בוחנים את זה. כי אולי אני יודע, הרבה מאוד לקוחות מגיעים אליי, ואני אומר להם, חבר'ה, אני יודע להוציא לכם הלוואה, אבל זה לא נכון לכם. לא נכון לכם. זה לא נכון לכם, כי זה יביא אתכם למצב א', ב', ג', ד', אני יודע לבנות להם תזרים, שאני אומר, אני זה כמובן אתם, אני יודע לבנות להם תזרים, ולבדוק האם שווה לי או לא שווה לי, כי זה הפעם עניין של מחיר הכסף, של ריבית. כי אם אני משלם ומקבל תמורה גדולה יותר למחיר הכסף, יש לי עסקה. יש לי עסקה. הפעם לא משנה כמה אני משלם, מה אני מקבל. זה מה שחשוב. נתוני אשראי סופר סופר חשוב. סופר סופר חשוב. תקינות הנכס ברמה המשפטית והתכנונית. אוקיי, שימו לב. גם אני רוצה חצי דקה. שימו לב חברים, הלוואה משכנתא זו הלוואה שניתנת כנגד שעבוד של נכס. כנגד שעבוד של נכס. עכשיו תבינו, אם הנכס לא תקין ברמה המשפטית או התכנונית, הבנק יכול לבוא ולהגיד, תקשיב חביבי, אתה לקוח מצוין, באמת, אני רוצה לתת לך הלוואה, אבל הדירה אולי בעייתית, היא אולי מחולקת לארבע ולא כל בנק יודע לאכול את העסקאות האלה, אולי יש איזושהי הערת הזרה בנסח תבו שהמחלקה המשפטית בבנק מבקשת לקבל כל מיני הבהרות כנגד אותה הערת הזרה, אולי הנכס בנוי לא לפי היתרים, לא לפי היתרים, לא בטוח שהבנק ירצה לתת משכנתא על אותו נכס, אוקיי? צריכים לבדוק את זה. והקריטריון האחרון חברים, זה יחס הרזל, זה יחס הרזל, כלומר, ההכנסה שלי חייבת להיות מספיק גבוהה ביחס להלוואה, אותה אני רוצה לקחת. עכשיו, ככלל אצבע, בנק מאשר יחס הרזל מקסימלי של עד 40% מההכנסה שלנו נטו, כלומר, אם ההכנסה שלנו נטו זה 10,000 שקלים, בנק יכול לאשר במקסימום, מקסימום, מקסימום, 4,000 שקל הרזל חודשי, גם על המשכנתא שאני רוצה לקחת, וגם על הזרים על הלוואות קיימות שיש לנו בחשבון. עכשיו שימו לב, דיברתי ודיברתי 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 ודיברתי, ואם אני עושה לכם עכשיו אחד ועוד אחד, אנחנו בקלות יכולים לבדוק ולאפיין עבור כל אזרח במדינת ישראל, מי יכול ומי לא יכול לקבל הלוואת משכנתא. אני רוצה עכשיו לעשות איתכם איזשהו תרגיל, תרגיל שמסכם את כל מה שלימדתי עד עכשיו. ושימו לב איך אנחנו פתאום נדע לבדוק ולבחון עבור כל אזרח ביחס לעסקה כזו או אחרת, מי יכול ומי לא יכול לקבל משכנתא בכל זמן נתון. שימו לב. אוקיי, יש לנו כאן קובץ אקסל מחשבון שבניתי, שבעצם אני יכול לבדוק התכנות לעסקה, אלה מחשבונים שאנחנו עובדים איתם בקורס שלנו, זה מחשבונים שכמובן הסטודנטים שלנו יכולים להשתמש איתם גם אחרי הקורס, זה שלכם, זה עבורכם, זה מחשבונים מטורפים, יש מספר מחשבונים באקסל וגם במדיה שאני בניתי, שזה בעצם כלי עזר ליועצי משכנתאות, שבהחלט נותן את כל מה שאתם צריכים בשביל ללוות לקוח ולתת לו שירות מאלף ועטף. אני חוזר ואומר, וחשוב לי להדגיש, ייעוץ משכנתאות זה לא מתמטיקה,
יש מספרים, נכון, אבל ייעוד משכנתאות זה אסטרטגיה. ייעוד משכנתאות זה אסטרטגיה. שימו לב. בואו נתחיל. אנחנו עושים תרגיל דוגמה, חברים. תראו כמה קל לבדוק עבור כל לקוח, האם הוא יכול או לא יכול לקבל משכנתה בכל זמן נתון. דוגמה, יש לנו לקוח שרוצה לרכוש נכס במיליון שקלים. רוצה לרכוש נכס במיליון שקלים. יש את העלות החוזית, כלומר בכמה אני קונה את הנכס. כמה העלות החוזית? לחצתי יד וכמה קניתי את הנכס. צורך העניין קניתי את הנכס במיליון שקלים. הבנק לא מתייחס למיליון שקלים. מה שנותן את הטון לבנק, רואי, התשובה היא לגמרי כן, מה שאני מלמד עכשיו זה את החצי שעה הראשונה של קורס יועצי משכנתאות, בסדר? זה אומר ששאר הקורס זה 100% אסטרטגיה ובנקים ומה שאתה לא רוצה, אוקיי? שימו לב, מה שאנחנו לומדים היום חבר'ה זה החצי שעה הראשונה של קורס יועצי משכנתאות. אז יש את העלות החוזית, העלות החוזית היא יפה, אבל מבחינת הבנק הוא תמיד מסתכל על השמאות. כל עסקת נדלן שמתבצעת, חברים, אנחנו מחויבים להזמין שמאי. שמאי מטעם הבנק. השמאי מטעם הבנק, הוא בעצם, יש לו תפקיד סופר סופר קריטי וחשוב מבחינת הבנק. הוא בעצם החותמת לעסקה שלנו. לשמאי יש כל כך הרבה משקל, בעצם בגדול מה שהשמאי אומר לבנק, הבנק אומר אמן, בגדול, לא 100%, אבל מה שהשמאי אומר לבנק, מבחינת הבנק, זה האסמכתא, זה החותמת, על זה הבנק מסתמך, כי השמאי מגיע, וקודם כל הוא בא ואומר, סבבה, הנכס באמת קיים, זה לא חרטה, הנכס קיים, בדקתי אותו לפי חלקה, לפי גוש חלקה, תת חלקה, הנכס באמת קיים, הנכס גם בנוי או לא בנוי, לפי היתרים, כלומר האם יש או אין חריגות בנייה בנכס, האם יש כל מיני נתונים משפטיים שהבנק צריך להתייחס אליהם, הערות הזרה, עיקולים, הגבלות, לא יודע מה, על הנכס הספציפי, השמאי נותן את כל הדברים האלה לבנק בצורה מאוד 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 מפורטת. תאמינו לי חבר'ה, הבנק לא צריך את השמאי שהוא יבוא ויגיד לו כמה הבית שווה. הבנק כל יום עושה עסקאות, הוא יודע פחות או יותר כמה הבית שווה. ברור שהוא רוצה את השמאי כי על זה הוא מסתמך, על זה הוא מסתמך. אבל זה לא הדבר שבגללו הבנק מזמין שמאי. תקינות הנכס ברמה המשפטית, התכנונית, ולזהות את הנכס שהוא באמת קיים לפי גוש חלקה, תת חלקה, זה מה שהבנק רוצה. עכשיו, בוא גם תגיד לי, בוא תיתן לי הערכה. עכשיו, למה הערכה הזו חשובה לנו, לרוכשים? אם השמאי יבוא ויגיד שהבית שאני רוצה לרכוש הוא מיליון שקלים. הבית אותו אני רוצה לרכוש מיליון שקלים. והשמאי אמר, וואלה, אני נותן הערכה של מיליון מאה. של מיליון מאה. הבנק אומר, מצוין, גם אני אומר מצוין. וואלה, קניתי דירה במיליון. שמאי של בנק, שכולם אומרים שהוא תמיד נותן פחות, נתן לי אפילו יותר, וואלה, אני עושה לעצמי ככה הצגה. חבר'ה, שומעים אותי טוב? חברים, שומעים אותי טוב? מעולה. עכשיו, אם אני רוכש את דירתי הראשונה, היחידה, אני יכול לקבל בפוטנציאל עד 75% מימון. שימו לב, הבנק תמיד לוקח שמאות או חוזה הנמוך מבין השניים. שימו לב, זה סופר סופר חשוב, הנמוך מבין השניים.
הנמוך מבין השניים. אם השמאי יבוא ויגיד שהבית שווה 900, בואו רגע נצא מנקודת הנחה, שהלקוח שלי מוגבל מבחינת הון עצמי. וואלה, הוא גירד מכל העולם ואשתו, והוציא את כל החסכונות שלו וקרנות השתלמות, מאיפה שהוא רק יכול את ה-250,000 שקל האלה, ועוד 20,000 שקל לכל מיני עלויות נלוות. והשמאי יבוא ויגיד, הבית שווה 900,000. מכניס אותי לבעיה, כי הבנק ייתן לי 75% מימון, כן. אבל מתוך 900,000, לא מתוך מיליון. זה אומר שמבחינת הבנק אני יכול לקבל עד 675,000 שקלים. זה אומר שאני צריך להביא מהבית עוד 75,000 שקלים. עכשיו, בן אדם שמגרד את ה-250, פתאום אומרים לו עוד 75,000 שקלים, הוא תקוע. עכשיו, פה אני מדבר לכם על נכס ששווה מיליון. תחשבו מה קורה בנכס ששווה מיליון 800, מיליון 900, 2.5, 3, 4. ולכן, בכל עסקה שאני רוצה לבצע, חברים, שהמימון שלי הוא מקסימלי, ואו יש איזשהו ספק ברמת הנכס, וזה תפקיד של עורך דין, לבוא ולהגיד, יש פה הערה, יש פה אולי איזושהי בעיה, אני רוצה להביא שמאות מוקדמת לעסקה שלי. כלומר, אני רוצה לקבל עקרונית אישור מהבנק שהוא מוכן לתת לי את המשכנתא הרלוונטית, אבל לפני שאני חותם חוזה, אני רוצה לבצע שמאות מוקדמת. אני רוצה להזמין שמאי, שאני באמת ידע שהנכס שווה את המחיר שאני קונה אותו, כי אני חייב את זה. גם אם אני חושב שהעסקה שלי היא עסקה פצצה. יפה. מיליון. קריטריון ראשון, לצורך העניין, 750 משכנתא מקסימלי, הון עצמי מינימלי, 250,000. גיל הלווים, שימו לב, אם אני בן 30, יכול לקבל משכנתא לתקופה מקסימלית של 30 שנה. אם אני בן 60, אני יכול לקבל משכנתא לתקופה מקסימלית של 15 שנה. אם אני בן 45 ומטה, אני יכול לקבל עד 30 שנה. עד 30 שנה. שימו לב. פה סתם אני נותן איזשהו נתון של איזושהי ריבית ממוצעת, לא רלוונטי בכלל כרגע. אם אני אקח, שימו לב חברים, משכנתא של 750,000 שקלים, לתקופה מקסימלית של 30 שנה. ולמה חשוב לי שאני בודק התכנות לעסקה, למה אני לוקח תמיד לתקופה מקסימלית? לא כי באמת הלקוח שלי רוצה או צריך, או אני באמת אמליץ לו לקחת על בעיה 30 שנה, ברור שלא דרך אגב, אבל אם מבחינת קריטריונים הוא לא עומד בקריטריונים ל-30 שנה, הוא גם לא יעמוד בקריטריונים ל-20 שנה. אני בודד פה בסך הכל התכנות לעסקה. אם אני אקח משכנתא 750 ל-30 שנה בריבית 2.5, יצא לי החזר חודשי של 2,963 שקלים. בואו נתקדם. לצורך העניין, הלקוח שלי יש הון עצמי של 275,000 שקלים, ויש עלויות נלוות לעסקה של 20,000 שקלים. אמרנו, מתווך, עורך דין, יועץ משכנתאות, לצורך העניין. מכאן, שסך הכל הון עצמי לטובת רכישת הנכס, לטובת המשכנתא, זה 255,000 שקלים. זה אומר, שימו לב, את העלויות הנלוות שלי, אני תמיד שם אותם בצד חברים, מסך כל ההון העצמי שלי. הבנק לא מתייחס לעלויות הנלוות, הוא לוקח חוזה, בחוזה אין עלויות נלוות. הבנק לא מתייחס, גם יש לי עלויות נלוות של 200,000 שקל, כי אני רוצה לשפץ את הבית ב-170,000 שקל, זה לא מעניין את הבנק. את העלויות הנלוות אני חייב לשים בצד מסך כל ההון העצמי שלי, ויוצא שאני ביתרה או בגירעון בהון, אני בפלוס 5,000 שקלים, כי נשאר לי 255,000 שקלים, אני צריך מינימום 250, אני אפילו ביתרה של 5,000 שקלים, מכאן שאני יכול להסתדר גם עם משכנתא של 745,000 שקלים, שזה כמעט 75% מימון, על זה החצי שלי יהיה 2,944. אוקיי? שימו לב, ירוק, משמע, יש לי מספיק הון עצמי לעסקה. ממשיכים. הכנסות שלנו, הכנסות כוללות שלנו שבנק בוחן הכנסות, אני אומר את זה בקצרה, הוא לוקח את ההכנסה שלי נטו, לא ברוטו, לא,
הוא לוקח את ההכנסה שלי נטו. לצורך העניין, לזוג שלנו יש הכנסה של 14,700. יחס הזר מקסימלי שהבנק מאשר זה 40%. כשאני בודק התכנות לעסקה, אני תמיד הולך לפי 35% ולא 40%. כי אם אני אלך לפי 40% והבנק יאשר לי 32, יש לי פה פער מאוד מאוד גדול שאני צריך להשלים עליו. אבל אם אני אלך ל-35 והבנק יאשר 32, אני אתן לו פתרון. אוקיי? ואם הוא יאשר 40, זה צרות של עשירים. יוצא, שימו לב חברים, שההחזר החודשי המקסימלי לאישור הבנק, גם על המשכנתא שאני רוצה לקחת, וגם על הלוואות קיימות שיש לי בחשבון לתקופה של מעל שנה וחצי, זה 5,145 שקלים. ואז אני רואה את הדבר הבא. ירוק, יש לי מספיק עון עצמי, סך הכל החזר משכנתא פלוס הלוואות, עוד לא ציינתי אם יש לי או אין לי הלוואות בחשבון, זה 2,944, זה ההחזר שלי על המשכנתא, אני נמצא ביחס של 20% יחס החזר, כלומר 2,944 לחלק להכנסה שלי, שזה 14,700, זה יוצא 20%, וזה תקין, יש פה עסקה. אני יכול לראות, שימו לב חברים, שפה בסוף יש לי אסמכתה לעסקה, תקין, תקין, ירוק, ירוק, יש אישור. אם לצורך העניין העון העצמי שלי היה 200,000, אני בגירעון, חסר לי 70,000 שקלים, אוקיי? ואז אני יכול לראות שלא תקין. אין לי מספיק עון עצמי לעסקה, מבחינת הכנסה אני בסדר, אבל אין לי מספיק עון עצמי לעסקה, אני צריך לתת לדבר הזה פתרון, אוקיי? או לחילופין. אם ההכנסה שלי הייתה 8,000 שקלים, כי אולי אני לווה יחיד, גם כאן, שימו לב, אין לי מספיק הכנסה לעסקה שלי. מה עוד שבלווה יחיד 8,000 שקל, בנק לא יש 35%, סביר להניח. אני יכול לראות פה התכנות. עכשיו בואו נלך, בואו ניקח את זה צעד קדימה. בואו ניתן עוד דוגמה. בואו ניתן חברים עוד דוגמה, שימו לב. בואו ניתן עוד דוגמה, עם מינוף נכס קיים. יש לי לקוח שרוצה לרכוש דירה להשקעה ב1,350,000. 1,350,000. צורך העניין, שמאי העריך את הנכס ב1,300,000. בפחות. דירה להשקעה בבנקים השונים, אני יכול לקבל עד 50% מימון, משווי נכס, אוקיי? זה אומר שהמשכנתא המקסימלית שאני יכול לקבל זה 650,000 שקלים, והעון העצמי המינימלי לעסקה זה 700,000 שקלים דירה להשקעה. החבר'ה בני 50. זה אומר שהמשכנתא המקסימלית שאני יכול לקחת זה 25 שנה, אוקיי? יוצא לי 2,900 שקל ל-25 שנה לפי ריבית ממוצע על ה-650,000 שקלים. בצורך העניין הלקוח שלי יש עון עצמי של 550,000 שקלים, עלויות נלוות לעסקה 200,000. 200,000. שימו לב, סך הכל עון עצמי לטובת הרכישה, זה 350,000 שקלים, כי אמרנו שאת העון העצמי אנחנו שמים בצד, את העון העצמי שלנו אנחנו שמים בצד. זה אומר שסך הכל עון לטובת המשכנתא, יש לי רק 300,000, חסר לי 350,000 שקלים, כי אני צריך לפחות 700,000 שקל, ויש לי רק 350,000. ממשיכים, שימו לב. סך הכל הכנסות נטו שלנו, לצורך העניין, 24,200. אני עוד ממש 10 דקות נותן לכם חברים זמן לשאלות, מה שתרצו תשאלו אותי. 10 דקות אני מסיים את החלק הזה ואני נותן לכם באהבה זמן לשאלות, אוקיי? והנה, רוצים שאני אתן פה איזושהי דוגמה חיה, אני גם אתן אותה, אז ממש כמה דקות, שימו לב. בצורך העניין הזאת שלי יש הכנסות של 24,200, יחס החזר 35%, כלומר, הבנק מוכן לאשר לי עד 8,470. עכשיו, שימו לב, חברים,
אם אני רוכש דירה להשקעה ואני יכול לקבל בבנקים השונים עד 50% מימון, משמע שיש לי נכס קיים. ואז אני אומר, אוקיי, מה שווי הנכס הקיים? שווי נכס קיים שלי 1,890,000. דוגמה, אני יכול למנף נכס קיים בבנקים השונים עד 50% מימון. עכשיו חבר'ה, אני שנייה עושה פה בסוגריים, נכון לשעה הזו, מה שנקרא תקופת הקורונה, בנק ישראל אישר לבנקים המקומיים לתת הלוואות לכל מטרה, נכס קיים גם עד 70% מימון, אבל לא נותנים את זה בגדול לטובת רכישת דירה נוספת, רק לטובת סגירת הלוואות קיימות, אוקיי? למרות שראיתי גם דברים אחרים, אבל בגדול זה המצב. אני לא מסתכל כרגע על תקופה X, אני מסתכל על, על הכלל. זה אומר, חבר'ה, אתם שומעים אותי טוב? כי אומרים שנתקע פה. שומעים אותי טוב? יאללה, שימו לי. שווי נכס 1,890,000, מינוף מקסימלי 50%, זה אומר שאני יכול לקבל משכנתא מקסימלית על נכס קיים עד 945,000 שקלים. זה המקסימום משכנתא שאני יכול לקבל על הנכס. לצורך העניין יש לי משכנתא קיימת של 250,000 שקלים. אם יש לי משכנתא, יש לי גם על זה חודשי, לצורך העניין 1,500 שקלים. היתרה שלי למינוף זה 695,000 שקלים. כלומר, חברים, שימו לב, אני יכול, בנוסף ל-250 שכבר קיימים לי, לקבל עוד 695,000 שקלים משכנתה על הנכס הקיים, ברמת הפוטנציאל, אם אני עומד בכל הקריטריונים. כמה כסף אני רוצה? מה אני רוצה? את כל ה-695,000 שקלים? לא, חסר לי 350,000 לעסקה שלי. ההחזר החודשי יוצא לי 1,570. סך הכל, שימו לב, החזר של המשכנתא הקיימת פלוס המינוף נכס קיים, פלוס ה-350 הנוספים שאני רוצה לקחת, זה 3,070, ויוצא שסך הכל החזר חודשי של כל המשכנתאות, כלומר, גם המשכנתא הקיימת שלי, גם המינוף נכס קיים, 350, וגם המשכנתא שאני רוצה לקחת בטוטל, יוצא לי החזר של 5,986 שקלים. ביחס להכנסה שהבנק, להחזר שהבנק מאשר לי, אני אפילו ביתרה של 2,484 שקלים, וזה מראה לי שהעסקה שלי ברמת התכנות היא תקינה. יש לי כאן התכנות לעסקה. בסדר? עכשיו חברים, עוד דוגמה אחת קטנה שהיא הכי חשובה, ואני אתן לכם זמן לשאלות. שימו לב. עוד דוגמה אחת. מינוף נכס קיים, אני הסברתי, אני חוזר על זה חברים, מינוף נכס קיים זה בעצם היכולת שלי לקחת דירה שהיא כבר שלי, היא בבעלותי, היא כבר קניתי אותה, היא שלי, אני לא קונה אותה. יש לי נכס קיים, אני בעצם יכול לקבל הלוואה על נכס שהוא כבר שלי, ועם הכסף הזה לקנות אולי עוד נכס או לעשות דברים אחרים. בסדר? יש? יפה. חברים, שימו לב, דוגמה אחרונה שאני רוצה להראות לכם. לקוח מסוים רוצה לקנות את דירתו היחידה, בצפון, בדרום, 600,000. שמאי בחוזה, 600,000. מימון מקסימלי שהוא יכול לקבל, חבר'ה, שימו לב, 75% מימון. יניב עוד שנייה, 75% אמון. החבר שלנו בין 28, הוא יכול ברמת הפוטנציאל לקבל משכנתה לתקופה של עד 30 שנה. ההחזר על המשכנתה, בואו ניקח אפילו
ריבית אחרת, ההחזר על המשכנתא יוצא 1,897 שקלים. יש לנו הון עצמי של 175,000 שקלים, ויש לי 20,000 עלויות נלוות. שימו לב, ההחזר יוצא 1,876 שקלים, זו המשכנתא שלצורך העניין אני יכול לקחת במינימום. ההכנסות, 10,000 שקלים. נגיד הלקוח הוא הכי טוב שיכול להיות, ונגיד והבנק ישר לו 40%. זה 4,000 שקלים. לאותו לקוח יש גם הלוואה בחשבון של 100,000 שקלים, יתרת הלוואה של 100,000 שקלים. שימו לב, לחמש שנים, ההחזר על ההלוואה יוצא 1,842. ההחזר על ההלוואה, 1,842. ההחזר על המשכנתא יוצא לנו 1,876. סך הכל משכנתא פלוס הלוואות 3,718. ושימו לב חברים, יחס החזר 37, אם הבנק יישאר לי 40%, תקין, ויש לי פה התכנות לעסקה. עכשיו שימו לב, יש לי כאן לקוח שגם רוצה לקחת משכנתא, וגם יש לו הלוואה או הלוואות בחשבון. ופה אני רוצה להראות לכם משהו מאוד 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 חשוב, מה זה ייעוץ משכנתאות. מה זה ייעוץ משכנתאות? שימו לב, בלי לדבר על ריביות, בלי לדבר על מסלולים, בלי לדבר על... בואו תבינו חברים מה זה ייעוץ משכנתאות. בא אליי לקוח ואומר את הדבר הבא, תקשיב מוטי, יש לי הלוואה קיימת, מסחרית, לא משכנתא, הלוואה בבנק, של יתרה 100,000, תקופה בחודשים, עוד 4.5 שנים נשאר לי, 4.5 שנים נשאר לי לשלם, 100,000 שקל לעוד 4.5 שנים, זה 54 חודשים. והלקוח הזה הוא לקוח, אני בכוונה נותן דוגמה קיצונית, לקוח הכי טוב שיכול להיות לבנק, קיבל את ההלוואה בריבית של 0.1. שימו לב, מה זה 0.1? זה 0. אין לי פה בכלל עלות הלוואה. אין לי פה בכלל עלות הלוואה, חברים, שימו לב. אותו לקוח רוצה לקחת הלוואת משכנתא של 450,000 שקלים, הוא פורס אותה ל-30 שנה, כי כושר ההחזר שלו זה לצורך העניין עד 3,800. זה מה שהבנק אישר לו. 30 שנה, נגיד והוא קיבל אותה ב-3% מדד. דוגמה קיצונית, אני רוצה שתבינו את את המהות. זו משכנתא. זו משכנתא וזו הלוואה. שאני בונה ללקוח שלי איזושהי תוכנית, אני לא יכול להתעלם מהלוואות קיימות שיש לי בחשבון. אני לא יכול להתעלם מאובליגו קיים. לקוח בא ואומרים אותי, אני רוצה 800,000 שקל משכנתא, אני לא אומר לו סבבה, אוקיי? אני נותן במה גם להלוואות קיימות שיש בחשבון, ובואו תבינו למה. אותו לקוח הוא לא רק לקוח מצוין, גם מאוד מאוד פיקח ומבין עניין. אני בא ללקוח ואומר לו, ואני אומר לו את הדבר הבא, תקשיב חביבי, אני מבקש שתלך למנהל הבנק שלך, אני מבקש שתלך לבנק, ותבקש שאת המאה אלף ייתנו לך לתקופה של 10 שנים. הלקוח הלך למנהל הבנק, ואמר לו, תקשיב, המנהל, אני רוצה לפרוס את ההלוואה ל10 שנים. מנהל הבנק אמר לו, תקשיב לי, מה אתה משוגע? מה, יש לך פה הלוואה ב-0% ריבית? שימו לב, עלות הלוואה 200 שקל. זה כלום. מה זה 200 שקל? זה חינם. זה חינם. כל ההלוואה הזו עולה לי 200 שקל, זה בחינם. אדוני המנהל, אני מבקש לפרוס את ההלוואה ל10 שנים. המנהל אמר, תקשיב, סבבה, אני אתן לך את ההלוואה ל10 שנים, אבל הריבית תהיה ככה, 5% מ-20 חודשים. הריבית תהיה 5%. מחיר הכסף יעלה לכמעט 30,000 שקל. שווה לו? הרוב יגידו, לא, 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 לא. אבל מה קורה חברים? שימו לב, פה שילמתי 1,800, פה פתאום עכשיו ההחזר שלי ירד ל-1,000 שקלים.
עכשיו אני יכול לבוא ולהגיד שאת אותם 450 אלף, אני לא רוצה לקחת ל-360 חודשים, אני רוצה לקחת ל-204, ל-17 שנה. 204 חודשים, זה 17 שנה. עוד לא, אנחנו לא יודעים מה זה ריביות, לא יודעים כלום, אני רושם בדיוק את אותה ריבית. למרות שבהלוואת משכנתה, ככל שאני לוקח את ההלוואה לתקופה קצרה יותר בממוצע, גם הריביות שלי יהיו נמוכות יותר. ואנחנו לא מדברים על ריביות, אני רושם את אותה הצמדה, בדיוק אותה הלוואה, רק הורדתי את התקופה. אותו החזר חודשי, שימו לב, אותו החזר חודשי, 100 שקל יותר, לא נורא, אני יכול להגדיל פה גם את תקופת ההלוואה. אותו החזר חודשי, שימו לב חברים, אם פה המשכנתא שלי עולה 400 אלף שקל, פה הורדתי את המשכנתא ל-200 אלף שקל עלות הלוואה, על אותו החזר חודשי. חסכתי ללקוח שלי, חבר'ה, שימו לב, 150 אלף שקל לערך, בלי לדעת מה זה מסלולים, בלי להתעסק עם ריביות בכלל. רק כי אני מבין דבר מאוד מאוד חשוב, והדבר הכי חשוב אולי, שחברים, אני לא יכול לקחת הלוואת משכנתה, לתכנן ללקוח, להתחיל לתכנן, פה עוד לא תכננתי שום דבר, סתם לקחתי משהו נתון, תפוחים לתפוחים, זה וזה אותו דבר. רק קיצרתי את תקופת ההלוואה, על אותו החזר חודשי. אני לא יכול להתחיל לתכנן את הלוואת המשכנתה, בלי לתת במה להלוואות קיימות. כאן לקחתי הלוואה חכמה, כאן. פה לקחתי הלוואה חכמה, חברים, כאן. ריבית זה לא שם המשרד בהלוואות משכנתא. זה שאני תמיד רוצה לקבל את הריביות הכי זולות, זה משהו אחד. אבל ריבית זה לא מה שיגרום להלוואה שלי להיות טובה יותר או פחות. להשיג את הריביות הכי זולות זה החלק הקל אצלנו בעבודה. אתם תדעו מה לדרוש בשנייה וחצי. אני מציג את זה בפורטל שלי. שאלות חברים, קדימה. יניב רושם ברשותי נכס קיים בשווי 1.5 מיליון עם משכנתא של 250 אלף שקלים ואני מעוניין לרכוש נכס נוסף ב-600 אלף שקלים, הון עצמי 250 במינוף הנכס הראשון, הכנסות 10,000 שקלים. נו, מה אתה רוצה דוגמה? יניב. אתה רוצה לרכוש נכס ב-600 אלף שקלים, אתה יכול לקבל משכנתא של 300 אלף על הדירה שאתה רוכש, חסר לך 300 אלף שקלים. על פניו, 50% ממיליון וחצי זה 750 אלף, 250 ועוד 300 אלף שחסר לך הון עצמי לטובת הדרישה זה 550, אתה צריך לבדוק, בדיוק כמו שאני עשיתי עכשיו, האם ה-250 הקיימים ועוד ה-300 הנוספים שאתה רוצה לקבל על הנכס הקיים, ועוד ה-300 אלף שתיקח, שזה בסך הכל 850 אלף שקל, תואם הכנסה של 10,000 שקלים, גבולים מאוד אבל אפשרי. כל המחשבונים האלה חברים, זה מחשבונים שאתם מקבלים אותם בקורס, וזה עוד צעצועים לעומת מה שאתם מקבלים. גם לא רואים את השאלה שאת רשמת עכשיו, גברת מליסה. מליסה, או סליחה אם אני לא מבטא את זה כמו שצריך. יש שנים, טק, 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 אחד ועוד אחד, פשוט מאוד. כן, אני עכשיו, שימו לב חברים, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו חבר'ה, אני רוצה, מה שהבאתי לכם כרגע חבר'ה, זו טעימה, ממש טעימה, ממה שיש לנו בקורס, תבינו שזה ממש השעה הראשונה של קורס יועצי משכנתאות, זה אומר שב-12 מפגשים אתם הולכים לקבל כאילו דברים מטורפים, ובואו אני יעבור אתכם על מה אנחנו הולכים ללמוד בקורס שלנו, ולאחר מכן אני רוצה
ולאחר מכן אני רוצה להראות לכם את פוטנציאל החיסכון שיש, סליחה, את הפוטנציאל שיש בתחום הזה של ייעוץ המשכנתאות. איזה שאלות שואלים אותי פה. עידן, תיאורטית כן, תיאורטית כן, אבל צריכים לבדוק כל עידן לגופו. תיאורטית כן. צריכים לדעת איך לעשות את זה בצורה נכונה. אני לא בא לבנק אומר, יש לי נכסים ויאללה, אוקיי? שימו לב חברים, אני רואה שיש לכם המון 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 שאלות, אני פשוט לא מספיק לעקוב וזה פשוט רץ לי על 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 אוטומט. אני עוד שנייה אתן לכם פתרון לכל השאלות שלכם, בסדר? עוד שנייה אני אתן לכם פתרון לכל השאלות שלכם. שימו לב חבר'ה, אני רוצה להראות לכם מה בעצם הסילבוס של הקורס, מה אתם הולכים ללמוד. שימו לב, בשיעור הראשון אנחנו הולכים לדבר על קריטריונים לקבלת משכנתא, שזה מה שדיברנו עכשיו בקטנה, פתרונות למסורבי בנקים, מה זה ריבית, מה הקריטריונים שקובעים את מחיר הכסף, שמאות מוקדמת ומה החשיבות, מה זה אישור עקרוני, התחלתי, סופי, עושים פרקטיקה, מתרגלים הכל, לוחות סילוקין, שפיץ, קרן שווה, גרייס, בלון, אסטרטגיה לבחירת, חבר'ה, כל כמה עולה, כמה לא עולה, זה לא אני, זה לא אני, אני רק רוצה להסביר לכם את החומר הנימד ומה, כמה ידע אתם פשוט הולכים לרכוש ב-12 מפגשים, וזה אוצר, זה משהו שאתם יכולים לעשות איתו המון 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 דברים, לוחות סילוקים, סל אשראי, תקציב לסל אשראי, כל סוגי המסלולים, כל סוגי ההלוואות, הכל, מרווחים מהריביות, מה זה מרווח, מה זה רווחיות של בנקים, מרזום משכנתא, בניית תיק משכנתא, פרקטיקה, אנחנו מתרגלים את כל מה שלמדנו על משפחות קיימות שלי, אני מציג לכם ממש ממש נתונים, כל עולם החוץ בנקאי, קבוצות רכישה, משכנתא, רכישת נכס בלי שקל הון עצמי, הלוואה מסחרית, כלל משכנתאות, מימון, אשראי עסקי כנגד נכסים, משכנתא לבניית מחיר למשתכן, חבר'ה, באמת, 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 בלי סוף, אוקיי? יפה, אני באמת לא יודע לגבי מחירים ודברים כאלה. הקורס שלנו, קורס יועצי המשכנתאות שלנו, חבר'ה, מעבר ל-12 השיעורים, מעבר ל-12 השיעורים שאתם מקבלים, ושזה כמובן אמור להיות פרונטלי, אנחנו פשוט לא שולטים בזה, תאמינו לי, זה כמו לשים אריה בכלוב, מה שאני עושה עכשיו. אני לא בנוי לכל הזומים האלה והדברים האלה, אני חי ונושם את הפרונטלי בצורה מפגרת אפילו, אוקיי? אבל כרגע זה המצב, ואנחנו באמת משתדלים לתת את המקסימום מעבר ל-12 מפגשים. יש לכם גם את כל, יש לכם את כל ה, את כל ה, יש לכם את כל החומר הנימד בסרטונים, בדיגיטל, שהם פתוחים לכם גם במהלך הקורס וגם זמן מסוים אחרי הקורס. כל הקורס הזה מלווה במחשבונים, במערכות, בחומרי לימוד, חוברות תרגול שאתם מקבלים אותם, והם נשארים לכם לעזר גם לאחרי הקורס. אני יודע מניסיון שלי שזה 200-300% יותר ממה שיועץ משכנתאות צריך בשביל לתת שירות ללקוחות. יש היום כל מיני מערכות, סמארט MPV ודברים כאלה, שזה באמת אחלה מערכות, אבל זה מערכות שעולות כסף, אני מאמין בלייצר כסף, ואחרי זה לך תשלם, מה עוד שבסוף זה מחשבון, כלי עזר, סבבה, ואני חוזר ואומר, ייעוץ משכנתאות
ייעוץ משכנתאות חברים, זה לא מחשבונים. ייעוץ משכנתאות זה אסטרטגיה, המחשבונים זה פשוט כלי עזר נחמד, אבל זה 99% אסטרטגיה חכמה ונכונה, וזה מה שאנחנו לומדים. כל המחשבונים זה כלי עזר בשבילנו, זה בשביל לעשות לכם באמת את החיים הרבה יותר קלים, ושהכל יהיה ידידותי גם לכם, גם להראות על הלקוחות, גרפים, עניינים, בלגן, על הכיף כיפק, אבל אתם מקבלים הכל, הכל, הכל בקורס שלנו, וזה חלק מהקורס, זה לא עולה לכם עוד כסף, ומבחינתי זה ערך בלתי רגיל, כי אני יודע מה יועץ משכנתאות מתחיל, עובר. ואני לא בעד להוציא כספים, בהתחלה לפחות, שלא מחייבים במציאות, אוקיי? וזה האני מאמין שלי. אחרי הקורס יש מפגשי ליווי, מפגשי ליווי. סיימנו את 12 מפגשים, אנחנו לא זורקים אתכם לים. לא שזה משהו רע, דרך אגב, כן? כי אני מאמין בלקפוץ לים ויאללה, לתת בראש כמו חיות רעות, כי ככה לומדים, אין מה לעשות. מי שמצפה לקבל דברים על מגע של כסף ולהגיד 12 שיעורים ביאללה אני אוהד משכנתאות, הוא חי בלאללה. זה לא עובד ככה, וזה גם לא אמור לעבוד ככה, חברים. אבל אם אתם מספיק חזקים ויש לכם אופי, ואתם באמת באמת רוצים, יש לכם מעבר ל-12 המפגשים, יש לכם מפגשי ליווי, שזה חלק מהקורס, זה ללא תוספת תשלום. כלומר, סיימתם את הקורס, גייסתם לקוח, אתם רוצים לקבל הכוונה מה לעשות, איך לעשות, מוטי, בוא תייעץ לי, תדריך אותי, איזה בנקים, איזה פה, איזה שם, למי לפנות, עשיתי נכון, לא נכון, יש את המפגשי ליווי שאתם באים, מציגים את הנתונים, אני מכוון אתכם, אני מייעץ לכם, אני מקשיב לכם מה אתם עשיתם, וזה ערך מטורף שאתם מקבלים בעצם לאחרי הקורס. שואלים אותי פה מה הפוטנציאל השכר שיש, אז שימו לב חברים, אני לא רוצה לבוא ולהתחיל לתת לכם פה עכשיו מספרים מטורפים, אני כן רוצה אסטרטגית להראות לכם דברים מאוד מאוד יפים, כי כמה שאנחנו נרצה יותר, באמת שהשמיים הם הגבול בכל תחום, בכל תחום. לאו דווקא ייעוץ משכנתאות, אני אפתח דוכן פלאפל הכי פשוט בעולם ויואבו אותי, את האופי שלי, איך שאני מוכר ואיך שאני מגיש, ואני אהיה במיקום טוב ואני אהיה טעים, אני אעשה הרבה מאוד כסף. בכל תחום, זה לא רק ייעוץ משכנתאות. אתם רוצים להבין מה זה פוטנציאל בתחום המימון? מטורף, ואני עוד שנייה אגע בזה. מי שמעביר את הקורס עצמו במכללת פסגות זה אני ועוד מספר מרצים באמת באמת תותחים, באמת תותחים שעברו אחד אחד את ההכשרה הרלוונטית. לצערי אני לא יודע, אני לא יכול לעשות הכל, אני מעביר את רוב הקורסים, אבל יש עוד מרצים, וכולם חבל לכם על הזמן, ובטוח איתי אתם באמצע הדרך נפגשים, איתי אתם באמצע הדרך בוודאות נפגשים סביר להניח, ואתם רואים את הסרטונים שלי ואת כל ההדרכות שלי, וזה הכל. יאללה, שימו לב חברים, מגיעים לחלק האחרון, מעניין, שימו לב, אני רוצה להראות לכם איך אני התחלתי את כל העולם הזה של המשכנתאות, איך אני יצאתי לדרך בתחום הזה. שימו לב, אם אני רושם בגוגל מוטי שמואלביץ', אפשר לעשות את הקורס הזה, חבר'ה, כמה פעמים שאתם רוצים במהלך השנה, אין לכם עלות נוספת, ואין פה אופציה להיחשל, יניב. אין פה אופציה להיחשל. אף אחד לא נכשל. יש לעשות את המקסימום, וזה הכי טוב שלנו, וזה מצוין. אף אחד לא נכשל אצלנו. אין דבר כזה להיכשל.
שימו לב חברים, אני התחלתי מכלום, היום אני מחזיק את הפורטל, אני לא אוהב להגיד אחי ואחי ואחי, פורטל עם, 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 עם הרבה מאוד מידע מקצועי, הרבה מאוד מידע מקצועי, אתם יכולים להיכנס ולראות תוכן מקצועי, ממש חומרי לימוד, חומרי לימוד, יש טבלה של ממש ריביות שניתן לקבל בכל זמן נתון, מערכת ריביות אצלי בפורטל, ריביות שניתן לקבל בכל אחד מהמסלולים, אני מעדכן את זה, זה במיוחד בשביל הסטודנטים שלנו, פשוט תחפרו ותבינו כמה אתם הולכים ללמוד בקורס הזה. שימו לב, אני את התחום הזה שנקרא ייעוץ משכנתאות, אמרתי לכם, התחלתי לפני 13 שנה, אני בן 39, יש לי 4 ילדים, התחלתי בגיל 26, גייסתי את הלקוח הראשון. חברים, לא ידעתי מה זה אקסל, לא ידעתי לחוץ אנטר על מחשב, לא היה לי מושג מה זה. אני לא פריק מחשבים, אפילו לא קרוב לזה, שימו לב, בן אדם פשוט, חולה על הטישרטים, ג'ינסים, הכל טוב, שעון, פשוט. ככה התחלתי וככה אני היום. את עולם המשכנתאות, ברגע שאמרתי, שהיה לי את הקליק הזה ואמרתי, יאללה, אני מתחיל, הלכתי לאיזה מעצב גרפי, אמרתי לו, תדפיס לי פליירים. תמיד הייתי לא רע בקריאייטיב, הבאתי לו תמונה שלי, שימו לב, שימו לב איך הכל התחיל, הכל התחיל ככה, אתם רואים? ככה, ככה, שהיה לי עוד שיער בשנת 2008, זה אני לפני 13 שנה בערך, ככה התחלתי, רואים עם הגופייה של הכדורסל, שמתי את התמונה שלי על פלייר, רשמתי מודי שמואלביץ' מומחה למשכנתאות, משכנתה חדשה, סימן שאלה, מחזור משכנתה, סימן שאלה, משכנתה לכל מטרה, סימן שאלה, אני לא פייר של הבנקים ואתם סימן שאלה. מספר טלפון, הייתי קם בלילות, מחלק את הפליירים האלה, בתיבות הדואר, עד שלא גייסתי לקוח ראשון, לא הוצאתי שקל לאנשים מסביב, שקל. הייתי קם באמצע הלילה, הייתי קם בחמש לפנות בוקר, הייתי מתחיל לחלק פליירים. הדפסתי פליירים, צורך העניין, 5,000, ובדקתי כמה אנשים מתקשרים אליי. כמה אנשים מתקשרים אליי, מתוך ה-5,000 פליירים. התקשרו אליי 5,000 פליירים, עלה לי 1,000 שקל. התקשרו אליי 10 אנשים. זה אומר שליד, לקוח פוטנציאלי, שיחת טלפון עם לקוח, עלה לי 100 שקל. עם כל לקוח שדיברתי, תיאמתי פגישה, התשובה היא לא. 1-3, תיאמתי פגישה. זה אומר שפגישה, להיפגש עם לקוח, עלה לי 300 שקלים. עם כל לקוח שנפגשתי, סגרתי עסקה בהתחלה, התשובה היא לא. נגיד ו-1-3, נגיד. זה אומר שלקוח, עלה לי 900 שקל. בממוצע בהתחלה סגרתי לקוח ב-5,000 שקלים. זה אומר שהרווח ברוטו, גס, בערך 4,000 שקלים היה לי. בערך. אחרי הפליירים הפכתי את זה לגלויות, ואת הגלויות הפכתי למגנטים, ואת המגנטים הפכתי אבל זה תמיד היה סביבה ללכת ולחלק, לחלק, לחלק. אחרי כמה לקוחות כבר הבאתי לדואר ישראל לחלק בשבילי. התעסקתי יותר בדברים אחרים, כמו לבנות אתר, מאוד מאוד בסיסי, אתר תוכן, הכי בסיסי שיש, אודות מוטי, מי זה מוטי, שירשמו בגוגל מוטי שמואלביץ', אני אעלה שם בעמוד הראשון. שידרתי אותו בצורה בלתי רגילה, לאורך השנים כמובן, אבל התחלתי ממשהו מאוד מאוד בסיסי. איך עובד כל הפרסום בגוגל? שימו לב. הפרסום בגוגל עובד, שוב, אני לא רוצה להרחיב, אבל שימו לב, אם אני ארשום בגוגל, לצורך העניין, יועץ משכנתאות, שזה מנוע חיפוש, שימו לב, אני מגיע למודעות, מודעות, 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 מודעות. כל מי שנמצא פה
תחת הכותרת מודעה, הוא בעצם משלם זו לא מערכת של משרד האוצר, ממש, מה הקשר רואי? שימו לב, כל מי שנמצא פה במודעה, מודעה, מודעה, הוא בעצם משלם כסף על כל הקלקה, הנה B144, אני לוחץ עליהם עכשיו, הם שילמו כסף על ההקלקה הזו, הם מבחינתם רוצים שאני אשאיר פה פרטים, אני לא יודע איפה, אבל לא משנה. הם רוצים שאני אשאיר פה פרטים. אם השארתי פרטים, זה לי. אם לא, שילמתי על ההקלקה הזו. כל מי שמופיע כאן למטה, או מה זה, זה גם חינמי. כל מי שמופיע כאן בלי מודעות, שימו לב, הוא בעצם מקודם אורגנית. כל מי שיש לו אתר חזק, מקודם בעצם אורגנית והוא לא משלם, אפשר להקליק עליו. ככה עובד בעצם עולם הפרסום בגוגל. מה אני רוצה להגיד בזה? נניח, ואני מתחיל עכשיו, ואני עושה איזשהו קמפיין PPC, קוראים לזה pay per click, בעצם אני משלם פר הקלקה. דוגמה, רק לצורך ההמחשה, רק לצורך הדוגמה, נגיד עלות הקלקה עולה 10 שקלים. אחד מתוך כמה אנשים שנכנסים אליי ישאירו פרטים. כל בן אדם שעכשיו ייכנס לשיר פרטים, התשובה היא לא. נגיד אחד מתוך 10%. זה אומר שגם כאן לקוח פוטנציאלי עולה לי 100 שקלים. אם כל אחד אני אתן פגישה, התשובה היא לא. נגיד 1-4. עלות פגישה עולה לי 400 שקלים. יחס סגירה נגיד 40%. עלות לקוח 1,000 שקלים, ממוצע רווח. סגרתי לקוח ראשון בשיניים, סגרתי עוד לקוח בשיניים, חברים זה קשה, אבל זה שווה כל כסף, כי כל 4-5 לקוחות שאני אסגור, מישהו ימליץ על היאללה. וברגע שממליצים על היאללה, אני הופך להיות מותג. אני מותג, השם שלי זה מותג. ברגע שהשם שלי עושה כסף, מישהו הגיע אליי דרך המלצה, עלות פרסום היא אפס. כמות מתקשרים, הכל אחד, בעצם אני אתאם איתו פגישה, 100% פגישה, הוא מתקשר אליי בשביל לתאם פגישה. יחס סגירה, זה לא משנה אם זה 100% או 90% או 70%. זה לא משנה. אין לי עלויות פה. יש לי 100% רווח עליו. ולאיפה זה מביא אותנו, חברים? שימו לב. אני רוצה לדעת, כנגד פרסום, אני רוצה לדעת כמה עולה לי לייצר פגישה. עכשיו, אני בא ואני רוצה לראות איזשהו פוטנציאל בתחום הזה של המשכנתאות. מה זה אומר, חברים? זה אומר שאני עכשיו רוצה בואו אני אגיד לכם איך אני התחלתי. אני הקמתי עסק בתחום המשכנתאות, אני הגדלתי לעצמי מהחודש הראשון, אני מושך לעצמי 8,000 שקל משכורת. אין דבר כזה, 3 חודשים ראשונים אני לא מרוויח, חצי שנה אני לא לוקח כסף, יש לי רק הוצאות, זה בולשיט. מהיום הראשון אני מגדיר לעצמי הכנסה. נגיד ואני, היום פתחתי את העסק. אני אומר, חצי שנה קדימה, אני רוצה כל חודש להכניס מהעסק הזה 8,000 שקלים. עלות משרדית, אני לא חייב לקחת משרד, לא כלום, אני יכול לעבוד מהבית בהתחלה וזה בסדר גמור. יש לי עלויות משרד בסיסיות 500 שקלים, פרסום שוטף, פליירים, פולדרים אולי, נגיד, אני רוצה לעשות איזשהו פרסום, איזה כתבה באיזה מקומות, נגיד ואני מתקצב את זה 1,000 שקל לחודש. רכב, 2,500 שקלים. רואה חשבון, 300 שקלים. החזר השקעה, נגיד, 500 שקלים. שימו לב, חברים, כל עסק אני משקיע בו איקס כסף. אני את הכסף הזה רוצה להחזיר הביתה. זה לא משנה אם אני לוקח הלוואה בשביל העסק שלי, או אני מביא את הכסף הזה, כסף חי מהבית. אני רוצה להחזיר את זה אליי. ואני יכול להגדיר כל חודש כמה אני מחזיר חזרה. אחר, עוד 300 שקלים. סך הכל יש לי הוצאות שוטפות, 13,100. שימו לב, זה שוטף. עכשיו אני אומר,
לפי מה שבדקתי, לצורך העניין, לייצר פגישה בממוצע, נגיד, עולה 300 שקלים. דוגמה. עלות דלק עבור כל פגישה שאני נוסע, זה עוד 75 שקלים. יש לי רכב 2,500, וכל לקוח 75 שקלים דלק. יאללה, נגיד. עלות פגישה פלוס דלק, זה 375 שקלים. 5 פגישות בחודש זה 1,875 שקלים. עלויות קבועות 13,100 שזה כל זה. סך הכל עלויות כמעט 15,000 שקלים. כמה השירות שלי עולה? נגיד 6,000 שקלים בממוצע. יחס סגירה, נגיד 1:3. 33%. אני לא אסגור כל לקוח שאני אהיה אצלו. זה אומר שמתוך 5 אני סוגר 1.65 לקוחות. תקבולים יוצא לי 9,900. כל עסק שאני בונה לו איזושהי תוכנית עסקית, אני תמיד לוקח זיכויים, תמיד, אין בתחום שלנו של הייעוץ משכנתאות זיכויים. אבל אני תמיד לוקח, תמיד קורה משהו, זה פה, שם, לוקח זיכויים ברמה עסקית. לאחר זיכוי התקבולים שלי זה 8,900. זה אומר שאני במינוס 6,000 שקל. אני במינוס 6,000 שקל. זה אומר שלא הפסדתי. פשוט אומר שעוד לא לקחתי לעצמי משכורת. 10 פגישות בחודש, אני כבר לוקח לעצמי משכורת ונשאר עם 970 שקלים. עכשיו בואו נלך רגע על 10 פגישות. בואו נעמוד הזה, בואו רגע נעמוד בקו הזה של 10 פגישות, לא 15 פגישות בחודש. 10 פגישות. 10 פגישות בחודש זה אומר שסגרתי 3 לקוחות בממוצע כל חודש. עם עבודה קשה מאוד. עבודה קשה מאוד, אבל אני סוגר 3 לקוחות בחודש. 10 פגישות בחודש, חברים, 3 לקוחות זה חצי משרה אולי. אולי חצי משרה עבודה. סגרתי חודש ראשון 3, חודש שני 3, חודש רביעי 2, חודש חמישי 4, בממוצע 3. כל 4-5 לקוחות שאני מביא להם שירות, לפחות אחד ממליץ על היאללה. ברגע שלקוח ממליץ על היאללה, בממוצע עלות הפגישה יורדת. דלק זה דלק. עלות השירות נגיד נשארת אותו דבר. יחס הסגירה שלי עולה, 40%. שימו לב. שימו לב כמה אני משפר את עצמי. ב-10 פגישות, בעשר פגישות אני כבר ברווחיות של 5,000 שקלים. חברים, זה לא מדויק, זה איזשהו תוכנית עסקית שאני בניתי לעצמי, אני מראה לכם מה אני, ככה אני התחלתי, זה מה שאמרתי לעצמי. אוקיי, קשה לייצר, אבל אני אעצר 10 פגישות בחודש. 2 פגישות בשבוע, חברים, 2.5 פגישות בשבוע. אני אסגור 4 לקוחות בחודש. חודש ועוד חודש, לקוחות ממשיכים לבוא אליי דרך המצע, עלות פגישה בממוצע יורדת. יחס הסגירה שלי עולה. שימו לב, הרווחיות שלי מתחילה לעלות ולעלות ולעלות, וככה זה מתקדם. שנה ראשונה קשה מאוד, שנה שנייה קשה פחות, שנה שלישית עם אש בעיניים והרבה מאוד רצון, 80% מהלקוחות שלנו זה דרך המצב. וזה הפוטנציאל בתחום הזה. לא דיברתי איתכם על 15 פגישות ועל 20 פגישות, ולא דיברתי איתכם על כבר פתחתם משרד 80 פגישות. שלום כיתה א', אני מתחיל. זה אחרי המשכורת שאני משכתי לעצמי. וזה הפוטנציאל בתחום הזה, חברים. אחד הדברים הכי טובים שעשיתי בחיים שלי, באמת אחד הדברים הכי טובים שעשיתי בחיים שלי, זה את השינוי הזה, זה את האש בעיניים שהיה לי, לבוא וללמוד את התחום הזה, שנקרא ייעוץ משכנתאות. הלוואי, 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 שהיה לי מדריך, שאני התחלתי לפני 13 שנה.
אני חפרתי וחקרתי ובדקתי ועשיתי את כל הבנקים מאלף עתך, את כל האתרים הרלוונטיים של המדינה, בנק ישראל, משרד הבינוי והשיכון, מה שאתם רוצים. משם קיבלתי את כל הידע שלי ועשיתי עבודת חקר מטורפת בתחום הזה שנקרא ייעוץ משכנתאות, בשילוב עם הניסיון שלי לאורך השנים. בנינו את הקורס הזה במכללת פסגות, שהמכללה נותנת לסטודנטים שלה אין ספור אפשרויות. סטודנטים שלנו ממשיכים איתנו קדימה. אנחנו מכשירים סטודנטים שלנו לבוא ולעצות, אנחנו מעודדים את זה. הטובים, אלה שבאמת רוצים, שיראו, שסגרו לקוחות, אנחנו יודעים לחבק אותם ולקחת אותם איתנו צעד צעד. אנחנו יודעים לתת מענה לכל מי שרוצה, לכל מי שרוצה להצליח בתחום הזה. לי ברמה האישית זה סופר סופר חשוב. אנחנו עובדים יד ביד עם ההתאחדות, אני בקשר עם ההתאחדות, התאחדות יועצי המשכנתאות, אני בקשר איתם, אני מראה להם את החומר הנלמד, אנחנו תמיד משפרים ומשדרגים, כי תמיד אנחנו נעשה את זה. אנחנו טובים תמיד, ואנחנו תמיד יכולים להיות יותר טובים ויותר טובים. כולם לומדים. זה גדולה של מכללה, זה גדולה של מרצים, זה גדולה של אנשים הכי קטנים, שהם בעצם הכי גדולים. כל יום ללמוד משהו חדש, וזה מה שאנחנו משתדלים לעשות באמת על הצד הטוב ביותר. יש לי ביטחון מלא בקורס שלנו, כי אני יודע מאיפה אני התחלתי, כי אני יודע מאיפה אני התחלתי, והלוואי והיה לי עשירית ממה שאתם הולכים לקבל פשוט בקורס הזה. אז חברים, אם ובמידה, יש לכם את הניצוץ הזה בעיניים שדיברתי עליו בתחילת הוובינר, אני ממליץ לכם בחום, כי אנשים שלומדים 3 שנים, 4 שנים, 5 שנים, 7 שנים לכל מיני מקצועות, לא בטוח שהפוטנציאל שלהם הוא גדול יותר ממה שאתם הולכים לקבל פה ב-12 מפגשים ברמת הבסיס. ואת זה אפשר למנף ולקחת עם עבודה קשה קדימה בצורה בלתי רגילה, וזה מה שאני עשיתי בחיים שלי.